לעסוק בדברי תורה, לא זה עסק שלו. שלום, אנחנו בדף קוף ממסכת חולין. אנחנו בהמשך הסוגיות שעוסקות בענייני איסור ויתר. יש לנו כמה רעיונות מאוד חשובים, עמוקים, יסודיים, שכתבו, כותבת לנו הגמרא. אחר כך נידונו בראשונים ונפסקו להלכה בשולחן ערוך בסימן צדי ח', צדי ט' וקוף. הסוגיה שלנו מתחילה בדף קוף עמוד א', שורה שנייה מלמעלה. וכן חתיכה של נבלה. במשנה למדנו שאם גיד הנשה התבשל עם גידים אחרים, אז אמנם אסרנו, אבל אחר כך נפסקה ההלכה שאין בגידים בנותן טעם, וכל עוד שהוא מסיר את אותו גיד, ניתן לאכול את השאר. הדין השני שמופיע בסוף המשנה, חתיכה של בשר נבלה, שהתבשלה עם חתיכות של בשר אחרות שמותרות באכילה. המשנה פסקה שהחתיכה נאסרה, ככה פסקנו בדף צד יוו עמוד ב', חתיכה של נבלה, וכן חתיכה של דג טמא שנתבשלה עם החתיכות, אם הוא מכיר אותה, אז הוא מסלק את אותה חתיכה אסורה, ומצריך 60 כנגד כל החתיכה, ואם יש 60 אז התערובת היא מותרת, ואם הוא לא מזהה את החתיכה, כל התבשיל שלנו נאסר, והגמרא שואלת, למה? ותבטל ברובה, שאותה חתיכה תתבטל ברובן של החתיכות האחרות, התורה כותבת לנו, אחרי רבים להטות, אז גם פה אולי אנחנו נתיר על פי רוב. ואת הגמרא, הייתי יכול לומר זה. אבל אני חל, למען דאמר כל שדרכו לימנות שנינו. זה יכול להיות היה מתאים לפי השיטה שאומרת, שאם יש מאכל מסוים, שלפעמים נספר, ולפעמים לא, אז אני אוסר אותו. אבל מי שסובר את שדרכו לימנות שנינו, זאת אומרת, רק אם דבר תמיד נספר, אני מונה אותו. כאשר אני סופר אדם, אני נותן לו חשיבות. כך אנחנו יודעים, קראנו פרשת כי תישא, כי תישא את בני ישראל לפקודיהם. כאשר סופרים, נשיאת הראש, סופרים, נותנים חשיבות גם בבני אדם, גם בוודאי בעם ישראל, וגם כאשר מדובר באוכל. כשהחתיכה היא שווה והיא ראויה, אז אני סופר אותה. אז מי שסובר את שדרכו לימנן שנינו, שאנחנו נאסור רק אם דבר תמיד נספר, מה איקה לממר? למה נאסור? הרי החתיכה הזאת לא תמיד נספרת. לא תמיד אני נותן לה חשיבות. אז אם ככה, אני יכול לדון כמו אחרי רבים להטות ולאסור. מדוע המשנה שלנו אמרה שהתערובת תאסר? עונה הגמרא הסיבה כזאת. שני החתיכה הועיל ראויה להתכבד בלפני האורחים. סימן נוסף, סימן קוף א' ביורה דעה, שאומר, כל חתיכה שיורה להתכבד לפני האורחים היא נחשבת יחידה עצמאית. ראינו בדף הקודם שיגיד הוא נחשב בריאה, אף על פי שהוא סתם איזשהו איבר אפילו לא ראו למאכל, הוא יבש היה כעץ, אנחנו אומרים, וזאת הסיבה שאותה חתיכה היא גם כן נאסרת בתוך התערובת. ואם למדנו על בריאה שהיא נחשבת כדבר חשוב, אז לשמה היה צריך גם ללמד על חתיכה שהיא נחשבת כדבר חשוב. עונה הגמרא עוד צריכה. גם גיד צריך ללמוד משום דיבריהו, וחתיכה גם כן אין צריך. כי הייתי אומר, גיד זה בריאה, לכן אפילו באלף לא בטלה, ולכן התערובת תאסר. אבל חתיכה, שהיא לא בריאה בפני עצמה, היא סתם חתיכה מתוך שלם, הייתי אומר שלא, אז התורה, באה המשנה ואמרה גם את הדין הזה. וגם אם הייתי אומר להפך, אתה אומר, חתיכה היא גדולה, יפה, יש בה משמעות, אבל גיד, מה זה גיד? זה סתם איזשהו חלק שאף לא נאכל, אומרת הגמרא, את שתיהם היה צריך, את שני הדינים, ולכן זאת הסיבה שאסרנו את חתיכת הנבלה, וגם אסרנו את אותו גיד. דרש רבה בר חנה, קטע נוסף, חתיכה של נבלה ושל דג טמא, אינה אוסרת עד שתיתן טעם ברוטב ובקיפה ובחתיכות. אנחנו צריכים להתבונן שבסיר שלנו יש שלושה דברים. יש את החתיכות עצמם, שזה בדרך כלל המנה העיקרית, ויש גם כן עוד דברים נוספים. יש רוטב, שזה הנוזל, יש כאלה אוהבים למשל לאכול את הדג עם קצת רוטב. בלי הרוטב חסר להם משהו באכילה, אז לרוטב יש משמעות, ויש את הכיפה, זאת אומרת, יש אנשים שאוהבים גם כן את הטבלון, זה נקרא כיפה, פירורים, תבלינים, בצל, שום, זה גם חלק נאכל, כי יש להם גם טעם של אותם חתיכות בשר, ואמרנו החתיכות עצמם.
אז ככה התייחסות שלנו בסיר, גם כן בדינים של מין במינו ואין בשאינו מינו. או כי רב אמורה עלה ודרש ברב, הביא את מתורגמנו ודרש דרשה. כיוון שנתן טעם בחתיכה, החתיכה עצמה נעשית נבלה ועושה את כל החתיכות כולן מפני שאין מינה. כאן לראשונה מגלה לנו רב הלכה חשובה. הלכה אומרת, חתיכה נעשית נבלה. ונסביר. חתיכה נעשית נבלה פירוש הדבר שיש לנו טיפה של איסור שנפלה לי למשל על חתיכה של אתר. אני לא יודע איפה הטיפה נפלה, באיזה חלק. לכן אני אוסר את כל החתיכה. מה יקרה עם אותה חתיכה? טיפול לחתיכות היתר. האם אני עכשיו אצטרך לשער כנגד כל החתיכה כולה, או רק כנגד הטיפה שנפלה קודם לכן לחתיכה? ברב אומר, דעו לכם, שכל החתיכה כולה נעשית נבלה. אפילו שמדובר בטיפה, כולה נעשית נבלה, ואני אצטרך כנגד כל החתיכה כולה, למצוא 60 כנגד חתיכה אחת זה הרבה יותר קשה מאשר למצוא כנגד טיפה. והטעם, מפני שכל החתיכות הן שוות, זה בשר וזה בשר, אמנם זה קשר וזה טרף, אבל שניהן נראות אותו דבר, ומן הסתם גם טעמם שווה. אמר לרב ספרה לאביי, מקדי, רב כמן אמרה לשמעתי. רב, מה היסוד של הדין שלו לאסור לנו את כל החתיכות כולן? ודאי שזה כרבי יהודה, שלרבי יהודה יש שיטה שאומרת, מין במינו לא בטל. חתיכה הזאת היא הקשרה דומה לחתיכות האיסור, ולכן הכל נאסר. אז זה אני מבין, מה איריה כי נתן טעם. אז אומרת, מה שאני אוסר זה לאו דווקא בגלל שהיא אותה את הצורה. אלא אפילו אין טעם בחתיכות הזאת. זאת אומרת, אני לא מרגיש שום טעם, בכל זאת אני אוסר. באה הגמרא ואומרת, אמר לאחיו מה עסקינן בשקדם וסילקו. אני עכשיו לא מדבר שהחתיכה נמצאת. אם היא נמצאת, אני מבין למה זה מין ומינו לא בטל. אבל אני סילקתי אותה. מה שניתר זה רק טעם. והטעם הזה הוא טעם שכבר לא מורגש, כי זה מין ומינו. מה עושים? רבה אמר, קוף עמוד ב', אפילו תמה לא קדם וסילקו. אפילו תגיד שלא סילקתי את החתיכה. זאת אומרת, יש לי חתיכה של איסור שנעשתה נבלה, כפי שהסברנו, ויש לי עוד חתיכות של היתר שהן דומות, הן מינה, אבל יש לי גם רוטב וכיפה, הם לא מין מי שלא מינו. כאן מלמד לנו דין נוסף שגם הוא נפסק להלכה, צריך אמנם להחיב אודותיו, הוא לא פשוט להבנה, אבל נסביר את היסוד שלו, על פי איזה הסבר שמצאתי בבית המדרש הווירטואלי של ישיבת הר הציון, סלק את מינו כמי שאינו, ושאינו מינו רבה עליו מבטלו. הדוגמה שהובאה שם, זה סלט טונה וחצילים. טונה עם חצילים, שילוב שבדרך כלל מתאים, החצילים והטונה טעמם לא שווה, אבל נפל לי טונה של איסור גם לתוכם. מה הדין? הטונה של האיסור והטונה של היתר הם מין ומינו, אז לפי זה לא בטיל. אבל אני אומר לנו פה רבה, שהכלל אומר שאני רואה את האיסור הזה כאילו לא קיים, את הטונה של האיסור כאילו קיים, ואז אני לוקח את הטונה של היתר ולוקח את החצילים, וביחד איתם אני צריך 60 כנגד הטונה של האיסור, זה נקרא סלק את מינו, כוונה את הטונה האסורה, כאילו אינה נמצאת, ושאינו מינו, כלומר הטונה של היתר והחצילים, רבה עליו ומבטלו. עד כאן.